במעבדה בעיר, הוא מצליח להרגיז את המבקרים בתערוכתו. התערוכה עוסקת במחה נגד הבנייה, כפי שהוא מגדיר אותה, שאוכלת כל חלקה טובה וטבעית בעולמנו. אחת מעבודותיו שמגייסת את צלב הקרס הגרמני הפכה למוקד העניין בשל הזעזוע, כאמור שהיא מעוררת מן הסתם אצל הצופים והמבקרים. עודד דהן כחילה עם הסיפור. על קירות הגלריה של הצוללת הצהובה מוצג לרעבה צלב קרס ענקי. מרחוק אמנם לא רואים את הפרטים הקטנים שמרכיבים אותו. בוא תסביר את עצמך קודם כל, אין מה לעשות, זה מעורר תהייה. ככה מה שנקרא גילוי נאות, אני יקה בן יקה. העבודה הזו באה להגיד דבר נורא פשוט, היא נורא מעצבנת והיא נורא מרתיחה והיא נורא מכעיסה כל בן אדם שנכנס לפה לחדר. היא תופסת המון תשומת לב. וזאת המטרה שלה, לעצבן, בגלל שבעוד שהדבר הזה, שהוא זבל, הדבר הזה בעוד איקס שנים לא יהיה פה, מה שקורה בחוץ, לעיני כל, שמשחיתים את נופה ואת את, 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 את הקו העירוני של ירושלים, יהיה פה 200 שנה אחרי שכולנו לא נהיה בין החיים. זו הייתה כוונתו של האומן הירושלמי מייק דרנל, לזעזע ולעורר עניין, אך לא כולם ססים לקבל את ההשוואה. וזה צרם לי מאוד. אני קשה לי מאוד לראות כל דבר שקשור לנאציזם, גם אם אנחנו רוצים להביע משהו. בתערוכת הבכורה שלו, ציון דיגיטלית, מעלה דרנל ביקורת חברתית נוקבת. זו עבודה שנקראת קרקס המנופים בא לעיר. מראה עדר מאושר, אבל אולי קצת מאיים של מנופים, שבאים לשדרג את ימקה, ואנחנו כולנו ירושלים, אנחנו יודעים מה קרה למגרש הכדורגל של ביתר ירושלים. לא משנה אם ראית או לא ראית כדורגל שם, זה חלק מההוויה שלנו כירושלמים. והם מכרו את זה לכל המרבה במחיר, כמו כל מגרש נטוש בעיר הזו. זה הבית שבו גדלתי, עם כל הזיכרונות שבו וכל כל האירועים שעברו עליי בו. זה המקום הטבעי שלי כנראה. וכנראה שצריך להגיע למקום אינטימי כמו הבית כדי לדבר גם על מצבה הכאוב של התרבות בירושלים. לאחרונה נסגר הסינדרום, היה בר הופעות מקסים, נכון? תרימו מקום אחד כמו הסינדרום, שיפסיד כל פעם שהוא פותח את השערים שלו, שיפסיד כסף. זה באמת במונחים של עושר, כמו שאנחנו מדברים עליו, זה אפילו לא פינאץ, זה הרבה יותר זול מקבוצת כדורגל. בסוף העיר הפסידה. בסוף עיריית ירושלים לא עזרה, לא תמכה, אף אחד לא זרק לו חבל הצלה, והעיר הפסידה, וקהילת התרבות בעיר הפסידה, ומה נשאר? אז מדוע בכל זאת בוחר דרנל להישאר במקום הזה שלא עושה את החיים קלים? לא עוזבים מישהי, ובטח לא עוזבים גבירה כמו ירושלים, בגלל שלפעמים קצת קשה. אז אומרים שבאומנות אולי הכל מותר, צלב קרס?